כן, נראה, אולי אבל לא רואה שאני כאילו. מי? אשתו של קובי מרום, אותה שרמוטה, מה היא? שרמוטה? טרקית. אתה מסובב את המצלמה? רגע, אני לא רואה אותו, איפה? אז אני... Сегодня так вообще было. Очень как-то было весело. עברתי בדיוק להיכנס לבית כנסת ופתאום האזעקה והיה בום. Thank you.